וכאשר האדם, 305, שכאשר הפסקה שנייה מלמטה, וכאשר האדם, קריאת. וכאשר האדם מודע באופן מוחלט לאינטרס שלו, ויודע ומבין באמת את כל הדרכים שבהם האינטרס שלו מנסה להשפיע עליו לבירור האמת, על ידי זה האדם מסוגל לברר את האמת למרות האינטרס שלו. תסבירי. שאם האדם מבין את האינטרס שלו, והבין איך האינטרס הזה משפיע עליו, נכון. אז הוא יוכל לברר את האמת למרות האינטרס. נכון. עכשיו, מה מלובש בזה? זה טקסט, זה מה מלובש. בוא, אני חייב להסביר לכם, תראו כל דבר מלובש. הכוונה היא שאם תבין את הסיבה שאתה רוצה את הנפרדות, אז הרצון שלך של הנפרדות לא יסתיר ממך את האמת. מה כתוב פה? פה כתוב... זהו. כל מה שאני בא להגיד שהטקסט הזה הוא לבוש של משהו אחר. מה זאת אומרת? אם אתה כבן אדם, מה כתוב? שהאדם מודע באופן מוחלט לאינטרס שלו, הכוונה היא כשהאדם מודע באופן מוחלט לשקר שלו, ויודע ומבין באמת את כל הדרכים שבהם האינטרס שלו מנסה להשפיע עליו בבירור האמת, הכוונה היא כשתדע איך השכל המשוגע שבך גורם לך לשקר את עצמך, כשהאדם ידע איך השכל שלו גורם לו לשקר את עצמו, על ידי זה האדם מסוגל לברר את האמת למרות האינטרס שלו, על ידי זה אתה תוכל להיות בחווה של אחדות, למרות שהשכל שלך אומר לך שיש נפרדות. זה אותו... אותו מבנה רק בצורה, בלבוש אחר. מסביר. ואין דבר יפה מזה. אם מבינים את הדברים האלה, אין דבר יפה מזה. זה סוף הדרך. זה נקרא חוות האחדות. שאתה רואה שזה מתאחד לך הכל. זה אותו מבנה, אותו דבר בצורה אחרת. מסבירי. אם הבן אדם מבין את השקר של המוח, אם הוא מבין אותו, אז הוא יוכל לדעת את האמת למרות השקר שלנו. נכון, וזה כתוב פה רק בצורה אחרת. כן, זה ככה? כן, זה ככה. אם תביני, דוגמה, בן אדם אומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ואז רע לו, אבל אם תבין למה אתה רוצה את זה ואתה לא רוצה את זה, אם תבין למה, אז לא יהיה לך רע מזה שאתה רוצה את זה ואתה לא רוצה את זה. אבל איך אני אבין למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? זו שאלה אחרת. אם נגיד כואב לך הרגל ואתה סובל, אם תבין למה אתה סובל מזה שכואב לך הרגל, אם תבין למה אתה לא רוצה את זה שכואב לך הגב, אתה תרצה את זה שכואב לך הגב. אם אתה לא תבין, אם אתה תבין באמת למה, לא... ברור, ברור שזה באמת, לא בשקר. אם תבין באמת למה אתה לא רוצה שיכאב לך הגב, אני אלך איתכם עוד צעד אחד אחורה, אז, לא, אז אתה תרצה את זה שאתה לא רוצה שיכאב לך הגב. אתה תרצה, אתה לא תרצה שיכאב לך הגב, אבל אתה תרצה את זה שאתה לא רוצה שיכאב לך הגב. אתה תרצה את זה? אם יכאב לך הגב, אתה לא תרצה את זה, אבל אתה תרצה את זה שאתה לא רוצה את זה. אתה תרצה את הסבל עצמו. אתה תסבול, יכאב לך הגב, אתה לא תרצה את זה, אתה תסבול מזה, אבל אתה תרצה את זה. אתה תרצה את זה שאתה סובל מזה שכואב לך הגב. אתה תרצה את זה שאתה סבל בעצם? אם תבין את הסבל, תרצה את הסבל? לא שלא יכאב לך אדם, יכאב. יכאב. ולא שלא תרצה שיכאב. אתה תרצה, אתה לא תרצה שהוא יכאב. כאילו אתה תרצה שיפסיק, אבל אתה תרצה את זה שיש לך כאב, ואת זה שאתה לא רוצה אותו. אתה תרצה את זה שאתה סובל. אני מבין את זה. איך זה? כי אלוהים רוצה את הכל. נכון. מה אתה תרצה? יואו, זה נראה לי ממש... זה הכתוב. הכתוב, מה כתוב? נראה את אלוהים, מה? זה מה שכתוב, לא? זה מה שאני מוכר, זה המוצר. זה לא יוצא מן הכלל, זה לא בהסתגלויות, זה לא תקשיבי, אבל זה, אבל לא זה. לא, לא, הכל. זה ממש לא. ויבוא יום... בתכונה. שתביני מה טוב בלרצות את הסבל. וזה יהיה כל כך טוב שתרצי סבל. אבל אם תרצי אותו יותר מדי, זה כבר לא יהיה סבל. לכן תגיד, אני לא רוצה אותו, כדי שכשיהיה לך שתרצי אותו. כי אם אתה תרצה את הסבל יותר מדי, אז אתה כבר לא תסבול. אז אתה כבר לא תוכל ליהנות ממנו. לכן אתה אומר, אני לא רוצה את הסבל, כדי שיבוא סבל... ואז תרצה אותו. ואז אתה תסבול ותרצה אותו, ואז אתה תהיה שם ש... כי האהבה האמיתית מתגלה רק במקום של הסבל. איך יודעים אם אתה אוהב משהו באמת, אם אתה מוכן לסבול למענו. אז כשאתה סובל ואת אוהב את המציאות, זה סימן שאתה באמת אוהב אותה. כי אם טוב לך, בסדר, אני לא יודע אם כמה אוהב את
המציאות, אבל אם הוא סובל, אז הוא באמת אוהב, הוא אוהב את המציאות, זה כנראה שהוא באמת אוהב את המציאות. והאהבה הזאת מתגלית רק כשאתה סובל. לא תאהבה אמיתית ללא תנאי? וגם על זה אני מניח שיש פרק בספר. ש... וואי וואי וואי. גם על זה יש. אני הבנתי את זה, אני רוצה להגיע לזה. אתה תגיע, אתה תגיע. לא אמרו לך, אני לא תלויים. הלאה.